המצב של הסניף לא כל כך קל, רואה סרטון מהטיק טוק, הרי שוב נפל ליד הקומו, מרביץ לה מכאן. המדריך דבר ואני שוב נרדם. למה? לחבה בגעתי, אף פעם לא נרדמתי, בסך הכל רציתי לשכב ולישון במיטה. קומונרית ראתה אותי בורח למוריה, תשמרו וואי זו הקלה, פיצצו את ההשפעה, משחקים אותה גברים, לא מבינים שהמקם לא נשברים. חבב כל שישי, ככה זה הנועל, 24 לשני מפוצץ קהל. ואם צ'ילו רבי מרל, כל השבט אומר שמע ישראל. ואם עידן לוקח חניך אחד, כל שבט המקם קופץ לו לבגז. עידן בדרך לביתו רצה לישון במיטתו, עכשיו חניכים מתארגן איזה כן מובטח לו. עידן עושה הרבה וזה רק חלק, כל שבט המקם גמרו לו את הדלק. ההפטרה שעברה זה להפיל, ההפטרה של השנה זה להשפיל. אסף, נעמי, מיותרים, הם לא מגיעים ונכנסים לקרדיטים. ההפטרה שעברה זה להפיל, ההפטרה של השנה זה להשפיל. אסף, נעמי, מיותרים, הם לא מגיעים ונכנסים לקרדיטים. עידו חדד, לא בדרגת בכיר, הוא צועק על חניכים שהוא לא מכיר. אבירם שר את השיר, כי יש סיכוי סביר שאם צ'ילו ישיר יתנפץ בקיר משהו שביר. תנסה להעביר להחליף את צ'ילו בשיר, חניך להבין גם אם תסביר אז איך להחליף. יאו יאו. מדריכים אחרים נחלכים על המקם, שבט כמונו עדיין לא קם, מרכז תמיד מעל הסניפים וחוץ להתעונן הם רק מהסניפים. רוצים קשים אחרי המפתח של הסניף, כפרי ואוכלנו כבר מתים להעיף. עדיף להיות בסניף להתעסק בשטויות, במקום ליפול חניך גרוע בסניף גבעות. ההפטרה שעברה זה להפיל, ההפטרה של השנה זה להשפיל. אסף, נעמי, מיותרים, הם לא מגיעים ונכנסים לקרדיטים. ההפטרה שעברה זה להפיל, ההפטרה של השנה זה להשפיל. אסף, נעמי, מיותרים, הם לא מגיעים ונכנסים לקרדיטים. יושב אתה, כאילו זה הספציפי. לא, אני ככה את זה. לא, אני צריך לסוגר ככה. רגע, פאק. לא, תקרא את הדפים של החזרות. תקרא.